אדוני היושב-ראש, אדוני השר, חבריי חברי הכנסת, האמת היא שכשמדברים על נגיף הקורונה ועל התופעה, ישנו נושא שהוא יותר כאוב, וכשאנחנו מסתכלים על נזקים, מדברים על נזקים הכלכליים, על הנזקים של היום היינו בוועדות, הנפשיים שיוצאים, אבל יש נזק נוסף, נזק תדמיתי שיוצר מפגעי הקורונה. אני מחזיק בידי תיעוד, ישנם שני באמת פעילי רשת יקרים שהחליטו לקחת על עצמם, אריאל אלחרר ויאיר לוי, והם החליטו להציג בפניי את כל העוולה שנעשית בתקשורת כל פעם שמציגים משהו בנושא הקורונה, ואני מציג כאן תיעודים אחד אחרי השני שרוצים להציג משהו בנושא הקורונה. יש כאן צילום של האוכלוסייה החרדית, ערוץ 12, כאן 11, סיר חדש, עלייה קיצוני, מספר נדבקים, כמובן חרדים. גם משרד החינוך הרי כשאלה פעילות הקטנה בצל נגיף הקורונה, מצויר כאן דתיים, כיפה וכולי וכולי. גם כשצילמו בים ביום שבת, כשיש התקהלות, צילמו חרדים למרות שלא נמצאים בים. ועכשיו, וכשעלתה כותרת בעיתון הארץ, אחרי הגל הראשון, נתניהו נדבק בשענות, ועוד פעם שמו חרדים, אז האמת היא שראויה לשבח לאחר פנייה של איש התקשורת איציק סודרי לאלונה בר-און מול גלובס. אז היא אמרה שאכן הם תקנו את זה מיידית, אבל במשפט שלה תמונה הבעיה. לוקח זמן לשחרר דפוסי חשיבה שגויים שלמרבה הצער נמצאים שם מקדמת דנן. ואז היא אומרת, יש משהו מובנה ושגוי בחשיבה העיתונאית. ואני הראשונה להודות ועל כך מגיע לה ישר כוח. עושים מאמץ לא קטן. זה לא רק כלפי החברה החרדית, אלא גם כלפי נשים, מצביעי ימין וכולי. זוהי הדמוניזציה הגרועה ביותר. ואז אנחנו נתקלים במה שקרה הערב, כשרואים שוטרים, נכון, ראיתי תגובת המשטרה שלא ניתן דוח, אבל תשמעו את האימא שאומרת שהערב ראינו שוטרים שעומדים מול ילדה בת 12, בוכה, מתייפחת, ומבקשים ממנה לתת פרטים, איפה אימא שלה, על מה, היא החזיקה כוס ברד בידיים, ובסך הכל רצתה לשתות, ומתייפחת כשלוקחת שתי ילדים קטנים. על מה, עוצרים את התנועה, איפה החמלה? באמת השר לביטחון פנים שלא נמצא פה כי הוא בבידוד, אבל הוא חייב לקחת אחריות ולדבר ולהתחיל להנחות את השוטרים. הרי אם הוא היה אומר לילדה חמודה, תקחי ארטיק או תקחי מסכה ותתחיל לשמור על עצמה, והיה לה מסכה בידיים, זה לא נובע מזלזול, אז ברור שההסברה היא תביא תועלת יותר. אבל מי שרוצה לשמוע הערב, העיתונאי אמנון אברמוביץ' אמר שהמגפה לא הגיעה לבד מזרח התיכון, אלא מחרדים שעלו מארצות הברית. אז כשמתחילים עיתונאים בכירים להגיד כאלה משפטים, אין ספק שזה מחלחל גם לגופים הרלוונטיים. אני מבקש באמת מגורמי האכיפה שיתחילו לקחת את העניינים בידיים, שלא נראה תמונות מזעזעות כאלה עוד הפעם. תודה רבה. תודה חבר הכנסת אוראל בוסו.